שלום חברים, היום אנחנו בסרטון על מה המין של אלוהים. בשביל להבין מה המין של אלוהים אנחנו נצטרך לדעת מה ההבדל בין זכר לנקבה ומה זה אלוהים בכלל. זה בערך סרטון שאנחנו נתעסק בו כל מה שרציתם לדעת על אלוהים, ואיך אנחנו יודעים את הדברים בצורה חושית, אוקיי? שזה נתפס לנו בחושים, בראייה, בשמיעה, בחושים שלנו, אוקיי? שזה יהיה לנו הגיוני. זה נקרא שיעור בקבלה חושית. אוקיי, אז מה ההבדל בין זכר לנקבה? נקבה וזכר, שניהם רואים, שניהם מבינים, שניהם יודעים לדבר, שניהם יודעים לראות, לשמוע, לעכל מזון, יודעים לעשות הכל. מה ההבדל ביניהם? לשניהם יש חזה, לשניהם יש איברי מין, אז מה ההבדל ביניהם, אוקיי? ההבדל הוא שהנקבה יש לה רחם בפנים, שזה עולם שלם, זה הנקביות שבה בעצם. נקב, מכילה, אוקיי? מכילה את העוברים, את ההזרעה של הזכר ואת ההזרעה של הנקבה. אוקיי, אומרים לנו שהנקבה מבייצת ולא מזריעה, לעניין הזה זה לא משנה, שניהם מזריעים, אוקיי? מכניסים נוזל שנכנס לתוך הרחם ושם מתפתח. כמו שזרע נכנס לתוך האדמה ושם הוא מתפתח, האדמה לא דומה לעץ. גם פה הרחם לא דומה לא לזכר ולא לנקבה, זה הנקביות בעצם, אוקיי? האדמה מולידה אחר כך את העצים, אוקיי? האדמה היא הנקבה פה של העצים. והיא לא דומה להם. גם פה הרחם לא דומה לנו. אז זה הנקביות, הנקביות מכילה. ומה זה הזכר? הזכריות מוכל. אוקיי? לנו יש איבר שהוא מוכל, ולנקבה יש נקב שהוא מכילה. אוקיי? אז זה ההבדל, מכילה ומוכל. אוקיי? זה ההבדל בין זכר לנקבה. יפה? האם אלוהים הוא זכר, נקבה, אולי עקר? עקר זה משהו רוחני בכלל. הוא כמו זכר, פשוט הוא משפיע רוחניות. מוכל רוחניות אבל, באופן רוחני. אז בואו נראה מה אלוהים. יש תפיסה שנקראת פנתאיזם, ולפי הפנתאיזם חוקי הטבע כולם הם אלוהים, והם לא מבדילים בין חוקים טובים לחוקים רעים. מה זאת אומרת? יש חוקים שמאפשרים לחיות ולשמוח ולהיות מאושר ולא לסבול. אוקיי, חוקים שאומרים לך תחיה טוב, לך תחיה, כל החיים תחיה בנחת, אחרי הרבה, דום לב, שבץ מוחי, בלי איסורים, וזה נגמר. אוקיי? אני חושב שיש אפשרות לחיות לנצח, אבל בשביל זה צריך לא להשחית שום דבר. אנחנו רואים שכל מי שמשחית דשא כמו פרה או עלים כמו ג'ירפה או חיות כמו אריה, כולם מתים בסוף. אנחנו צריכים לא להשחית כלום, שכל דבר ישמר בטבע המקורי שלו, בטבע המהותי שלו, שהוא ימשיך לחיות. אוקיי, שלא לשרוף ולא לכרות ולא לזה ולא להרוס ולא להשחית. וברגע שאנחנו נעשה את זה, אנחנו נזכה לחיות לנצח, זה מה שאני חושב. עד אז אנחנו משחיתים, אוכלים אוכל מבושל, מכניסים רע לגוף שלנו, זה גורם לנו להזדקנות, ובעצם אנחנו לא אוכלים נכון, אוקיי? הפירות צריכים להתחדש. איך הם מתחדשים? לוקחים את הקליפה שלהם, מחזירים אותם כדשן לעץ, העץ מקבל את הקליפה שזה פרי ישן, מניב אותה להיות פרי חדש, וככה הפרי מתחדש. ואז אני אוכל פרי שהוא עובר חידוש. את השתן שלי שהוא ישן, חומרים ישנים אצלי בגוף, אני מביא לעץ, וככה נהיה מעגל שהוא מחדש אותי, הוא מחדש אותי, וככה בעצם אנחנו מונעים את תהליך ההזדקנות. זה תיאוריה שפיתחתי וצריך לבדוק אם היא נכונה. ובכל מקרה יש חוקים טובים. מה זה החוקים הרעים? חוקים רעים זה חוקים שמאפשרים אובדנות, ובדרך כלל מצורף להם איסורים. אם תשרוף אתה יכול לקבל מזה קביעה, ואם תקבל מזה קביעה יחב לך. אוקיי, אתה יכול להיחנק מזה, או ריח מסריח מהשריפה. זאת אומרת, מצורף לזה חוויה שלילית. חוויה שאומר לך, תשמע, עושים פה טעות. יש גם חוקים כאלו. אז אני מבדיל בין החוקים האלו של הטבע, ואני אומר, יש חוקי אלוהות וחוקי סטניות. יש חוקי האלוהים וחוקי השטן. אבל בפנתאיזם לא הבחינו בין החוקים האלו, ואומרים לך, תשמע, כל חוקי הטבע הם חוקי האלוהים. הם האלוהים בעצם, אוקיי? למה הם האלוהים? תשמע, הם שופטים אותנו. החוקים הללו שופטים אותנו. מה זאת אומרת? אם תסתכל עכשיו על חוק טבע, שאתה אוכל אקונומיקה, זה עושה לך מחלה, אוקיי? אתה תסבול מזה, אתה תסבול רעלת. אתה תסבול איסורים, אוקיי? הם שפטו אותך, אתה עושה עבירה, אתה מקבל איסורים. אוקיי, אם תלך לכביש, אתה מסתכן שיהיה לך תאונה, אם יהיה לך תאונה, אז אל תתפלא. אוקיי, אתה עשית פה מהלך מסוכן. בסיכון, יש אחוזים של סיכון. מה האחוזים שאתה מסתכן פה ואתה לוקח סיכוי שעלול לקרות לך משהו רע. אוקיי, אז זה בעצם חוקי הטבע. הם שופטים אותנו. אם אתה אוכל תפוח, יהיה לך טעים בפה ואתה תהיה שבע, אתה תקבל תענוג, אוקיי? אתה תקבל תגמול טוב. תאכל בננה, תקבל תגמול טוב. אוקיי, למה?
כי עשית מעשה טוב. אז הוא אומר, תשמע, כל חוקי הטבע שופטים אותנו, הם השופטים, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, ובעצם חוקי הטבע הם השופטים. אבל יש גם דעה שאומרת שאלוהים למעשה מה שברא את נקודת המוצא של כל הדברים שאנחנו רואים פה. את העצים הראשונים, את החיות הראשונים, את הצמחים הראשונים, את האבנים הראשונים, את הדגים הראשונים. אלוהים אלו שהתחילו את כל הסיפור הזה שנקרא כדור הארץ, אוקיי? על כל יושביו. לפי הגישה הזאת אומרים שאלוהים בורא בתוך החומר שנקרא רוח, הוא בורא אזור פנוי, פנוי מחומר, ואז ממלא אותו בחומר, בחומרים פרטיים. זה נקרא לברוא מחור שחור, אני ראיתי דברים כאלו, זה מתרחש עד היום. אוקיי? בריאה, תהליך של בריאה. ובגישה הזאת, הרוח בורט, האוויר בעולם, מפנה מקום, והוא עושה את הפעולות האלו. הוא מפנה מקום וממלא אותו בבן אדם, חתולה, תפוח, בננות, הוא עושה את הדברים האלו, אוקיי? אני ראיתי דברים כאלו, ראיתי בני אדם, ראיתי אישה, ראיתי חיות שהם פתאום, אתה מסתכל באופק, לא רואה אותם, הם פתאום צצים לך, באמצע טווח הראייה שלך, פתאום צץ מחור שחור. זאת אומרת שתהליך הבריאה מתרחש עד היום, אוקיי? ובגישה הזאת אנחנו אומרים שלמעשה הרוח והמים והאדמה הם בוראים, אוקיי? הם מסוגלים לברוא מכלום. מה זה כלום? חלל ריק, נפח ריק, זה כלום, נפח ריק. אם אני אומר יש לי בעד כלום, אני אומר יש לי נפח ריק ביד. אז שם זה נפח ריק לגמרי, שאפילו אין בו אור, אוקיי? זה חור שחור, והוא מתמלא ביצורים. יצורים מעולם הצומח, מעולם הדומים, מעולם החי. אז הרוח, מה היא, זכר או נקבה? הרוח היא מכילה אותנו, אבל אנחנו גם כן מכילים אותה בנשימה. זאת אומרת שהרוח היא גם זכר וגם נקבה, והיא מאצילה מעצמה יצורים שהם מגושמים, אוקיי? בשר, שרירים, כל הרקמות, או בפירות, אז קליפה, תוכן, זרעים, אוקיי? גם זכר וגם נקבה. אם אלוהים זה חוקי הטבע, אז חוקי הטבע מוכלים בתוך גופות. אני יש לי גוף, בתוך הגוף שלי יש חוקים. חוקים שאני יכול לזוז, שאני יכול לדבר, שאני יכול לראות, שאני יכול לשמוע, שאני יכול... כל החוקים האלו הם נמצאים בתוכי, ובין הדברים גם כן יש חוקים. יש חוקים של הקשרים. ולכן חוקי הטבע הם זכר, הם מוכלים בפנים, אבל יש להם גם פתח לקבל. העיניים שלי מקבלות ראייה מבחוץ, יש להם אינטראקציה בין החוקים, ולכן קשר בין החוקים, ולכן חייב להיות להם גם קבלה, לקבל. ולכן שוב פעם אנחנו מגיעים למצב שאם חוקי הטבע הם האלוהים, אז הם גם זכר וגם נקבה. ואם חוקי הטבע הם השמיים, אוקיי, הרוח, האוויר והים והאדמה, אז הם גם זכר וגם נקבה שוב פעם, כי הם גם מכילים והם גם מוכלים. אוקיי, אני ראיתי תולעים שמכניסות אדמה ופולטות אדמה. הם ממש נושמים את האדמה כמו שדגים נושמים מים דרך הזימים שלהם. אוקיי, ואנחנו נושמים דרך האף ופולטים. אוקיי, אז עד כאן היום חברים. אלוהים גם זכר וגם נקבה. נתראה בפעם הבאה. יאללה. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.